נזכיר שהרב סוויסה הופיע לראשונה לפני מספר פרקים והכריז על משימתו. המרן הרב עובדיה יוסף, שבא עליי שליחות מקודשה להחזיר את כל מתאבקי מכת מדינה. בתשובה! עם נציג השמאל הגאה, עמית רומם, זה לא כל כך הצליח והקרב הסתיים בתיקו, אבל הרב סוויסה לא התייאש, ולפני שתי תוכניות הורה למשטרת הצניעות לתקוף את חברתו של הסמל חזי הלמאור טל. מיד אחרי הקרב חזי ואורטל מצאו את הרב סוויסה מאחורי הקלעים והזמינו אותו לקרב חוק טל. אם חזי ינצח, סוויסה יתגייס, אבל אם סוויסה ינצח, חזי יחזור בתשובה. יחזקאל, אני אלחם נגדך בעזרת השם, אבל בתנאי אחד, אם אני אנצח, אתה והחבר'ה שלך מהפסנאות תעלו על דרך הישר, תחדלו מן הפריצות וההפקרות ותחזרו בתשובה! הקירות בדום עדיין רועדים מקרב הענקים הזה, קרב שהסתיים בהפסדו של הסמל מצהל ובניפוץ שרשרת החיול. היעד הבא של הרב סוויסה הוא המאבטח ולדימיר. כתב השטח שלנו נמצא מאחורי הקלעים עם שני המתאבקים, בוא נפנה אליו לעדכון. כן אבי, אני נמצא כאן עם הגדול בתורה, הרב סוויסה, ועם המאבטח ולדימיר. רבי סוויסה, ראשית, ברכות על הניצחון המרשים שלך שבוע שעבר על הסמל חזי. תאמר לי, מתי נוכל לראות את חזי בתור חלק מהחצר החרדית? סבלנות ישעיה, כמו שאומרים בתורה, הורגה לעורפים בדקה. המשימה שלנו לערב היא לחסל את הגוי ולדימיר, שמשמיד את המוסר היהודי. ולדימיר? בונה סוויסה, אני משמיד מוסר? אתה מקשיב, אני משרת בצבא 3 שנים. אני עובד, אני משלם מסים. מה זה משנה? דה יהודי, נד יהודי. אני ישראלי. פו! מושיק רוסי, תועבה! הערב במרכז הזירה, אני אסלק את התומעה מן הארץ. אחת ולתמיד, ואמרו... אמן! דווי, פינקווין קריובני. אבי, הבן אדם הזה מפחיד אותי. אין ספק, אורי, מפחיד, מפחיד ועושה... תמיד קופצים, תמיד לובשים אותו דבר. זה תמיד הלפסות. תמיד הלפסות, כן. הנה כבר החבורה העליזה והשמחה הזו. עושה את ופרצת ופרצת לזירה. כן. הקפות מסביב לסוויסה. איתנו. לא יעשו 7 הקפות, רק הוא ייפול להם. הם הגיעו עם חנוכיה, הם באו להסבן את ולדימיר. הם יודעים למה, חשוב להם מאוד להוציא אותו מריקוד. ולדימיר הוא ללא ספק אחד מהמתאבקים הטובים ביותר שיש במכת מדינה. תגיד לי, עם מה הוא בא לקרב? אני לא מאמין, אני לא מאמין. סנטה קלאוס, זה אשכרה שילוש הקדוש. עץ השוח, סנטה קלאוס וטרנינג, כל הסממנים של רוסי. טוב השיר הזה, אה? כן, אחלה שיר, אחלה שיר. קובי אושרת איבוד. חשלים מן על ועצל. והגרג. הוא מנפנף לו באשוח, הוא יודע שזה מעצבן אותו. החבר'ה מניפים לו חנוכיה. קרב פסיכולוגי, אורי. אוי, הוא ירק לו על העת אשוח. הוא הטאץ' ווד, ולדימיר פותח טוב. מי זה צריך לבדוק, אולי הוא קיבל עת, שיבדק. שיבדק לחיים ארוכים, אורי, מה הוא עושה? הוא לוקח את החנוכיה. הוא, האם הוא מכה? כן, הוא עושה לו את הבן ולדי לגרש. מכה אותו עם הסמלים היהודיים, כל כך חשוב, כל כך חשוב לסוויסה. ומתרגיל החנוכה לתרגיל החניקה, אחיזת הדרבוקה של שלמה בר. כן, תרגיל החניקה המפורסם.
מוצא את עצמו על הרצפה. ולדימיר לא מתרגש, הוא לא מעביר את סוויסה בסלקציה כל כך מהר. כן, הוא לא מעביר אותו בסלקציה, וולדימיר פתח טוב את הקרב הזה, והיא נוצל אותה בבושקה. אבי, זה מכה בתוך מכה בתוך מכה בתוך מכה. ומה יש בסוף, מכה קטנה כזאת? לא, סתם קטנה מרגיזה כזאת שאין לך מה לעשות איתה. שנייה. והנה הקלינקה, אבי. הנה הקלינקה. הקהל שער יחד איתו. כן, זה נראה כואב, שיגיד תודה שהרופאים לא עובדים טנגו. הפכת לרעך כמוך. כן, סוויסה מנצל את ההזדמנות לחזור לקרב. כן, ולדימיר מתוסכל, כאילו הוא גילה שבנו לו בית כנסת מתחת לבית. ממש ככה, הוא ממש לא אוהב את זה. הנה תפילת 18, אבי. הנה תפילת 18. שים לב, אבל אורי, מה קורה כאן? זה הרבה יותר מעניין. אני לא מאמין. את הצביעות, עושים את טנטיים, שמים לו כיפה. זו כפייה דתית, אורי. לא, לא, לא. זאת כיפה דתית, אבי, אני לא מאמין. תראה מה הם עושים, הם גירו את סנטה. מה הוא, ומתייחסים אליו כמו בובה. הם גירו את סנטה, אורי. תתגייר, תתגייר, כך אומר לו הכל, ולפגע ולפעול, כל אחד יכול. האם ולדימיר מנצח? אורי, אנחנו איבדנו לרגע את הקרב הזה, היו התרחשויות מאוד מעניינות מחוץ לזירה, אבל כרגע אנחנו רואים שהרב סוויסה דווקא לא נמצא במצב האידיאלי שלו. מה המצב האידיאלי שלו? לוקח כסף מחילוניים, אורי. הופה, והנה מסתבר שאלוהים מרחם על שומרי הגן, וולדימיר חוזר יפה לקרב. האם ולדימיר ניצח את הקרב בכזו קלות? לא, לא, בלי זה לא ילך, בלי איזה עוד קלינקה, בלי הפטריה של צ'רנוביל, כמובן. זה לא ילך. מה סוויסה? מה קורה לסוויסה? מה עובר עליו? מה ולדימיר מנסה לעשות? ולדימיר מכין איזשהו תרגיל? או, הוא מנסה למחוק אותו, אבל באמת זה חסר סיכוי. כל ילד בפוליטיקה הישראלית יודע שלחרדים אין עמוד שדרה. התרגיל הזה מיותר. זה לא ישפיע עליו, אורי, זה לא ישפיע עליו. בוא נראה. הנה, השופט שואל אותו אם הוא נכנע בתרגיל הזה. השופט חייב לוודא שהוא בסדר. האמת שסוויסה לא נראה כל כך טוב, אורי. הוא ממש לא נראה טוב, תראה, הוא צריך להרים את היד. לא, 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 הוא לא רוצה לסיים את הקרב. אני בסדר, אני בסדר, זה מה שהוא אומר. והנה הוא קורא לאלוהים, נושא תפילה, האם הוא יוכל לצאת מהקרב הזה בחיים. הוא עושה לו את הכל אנדרי. כן! הוא קרא לאלוהים, אלוהים היה שם, לא היה בממדינה, נתן לו את הכוח, וסוויסה כבר הופך את הקרב הזה. נתכנן לעשות לו את הישיבה, אבי, תלמי שבדרך כלל סוגר את הקרב. הנה הוא כבר על החבל השני, והוא עושה לו את הישיבה. אוי, הוא מפספס את הישיבה. וואו, חייב לרגע אחרי המכז, אולי ילד לאיזה ספה. לקפוץ לאיזה בריכה בלי מים. כן, משהו לרגע קצת. והאם זו פטריית צ'רנוביל, זו פטריית צ'רנוביל. האם ולדימיר מנצח? בידיים של ולדימיר עכשיו בדיוק עשו צריך להיות משמרת הציוד בורחים החוצה והרב סוויסה הוא נראה רע בוסה לחרדים, האם הם אמרו את המילה האחרונה? לא אורי, ממש לא, החרדים לא יבטרו מהר ותראה מחווה יפה של ולדימיר הוא מחזיר לו את הכיפה איזה מחזיר לו? נותן לו צרפתית עם סנטה על השפתיים של סוויסה אז מה אורי, ולדימיר מוכר שיש לו כבוד לדתות אחרות בניגוד לחרדים הוא מכבד דתות של אחרים הנה מודי ברון אפילו מבסוט בשורה הראשונה אוהב נורא את מה שוולדימיר אני לא ראיתי, מאז שהגיעו בטעות מדרימים מכס לבית של תומי לפיד. אשכרה.